מתרגלות טניה, אנחנו ממשיכות היום את אה, פרק ל"ה. אה, עכשיו, זה דברים שכבר דיברנו עליהם בפרקים קודמים, אבל אנחנו במה שנקרא פרקי ההעמקה. נכנסים עוד ועוד ועוד פנימה כדי להבין את הדברים. בחלק הראשון של הפרק בעצם אה, הבנו את עניין, ניסינו להבין את עניין, המעשה הוא העיקר. נכון? אנחנו אומרים תמיד שהמעשה הוא העיקר. וכאן אה, אה, דיברנו על הינוקה בזוהר. הינוקה, הילד, אה, אה, שהיה מפרש, כן? אה, אה, ואז הוא ניסה לפרש את הפסוק, איזה פסוק, חכם עיניו בראשו. וזה... והעיניים שלנו, לא בראשנו, כאילו העיניים לא תמיד, כן? לא כל אדם, לא כל ברנש, הוא אומר פה, עיניו בראשה. אבל אז הוא ממשיך ומסביר. אנחנו יודעים שכל עניין כיסוי הראש זה איזושהי תובנה. זה איזושהי תובנה שלכל מקום שאליו אנחנו הולכים, בעצם השכינה מעל ראשנו. כיסוי הראש זה, זה אמירה של, אני יודע. אני יודע שכן, שדע ש... מה למעלה ממך. אני יודע שיש משהו מעליי. זה, זה איזושהי הסכמה אה, לזה שלא הכל עני, אוקיי? אז אם את זה אנחנו מבינים, יש, כן, מושג שנקרא בריש גלה. מה זה בריש גלה? כן, מי שבחוצפה, ב... מישהו שמלא בעצמו, ב... ב... יוצא בריש גלה, לא אכפת לו מכלום. מה זה ריש גלה? בארמית. ראש מגולה, ראש מגולה, בעצם אני לא מסכים לזה שיש משהו מעליי, ריש גלי. אז, אז, אז הוא אומר רגע, אנחנו יודעים, אוקיי, שאנחנו הולכים בכיסוי ראש מתוך ההבנה שהשכינה היא מעל הראש, אוקיי, ואת זה עכשיו, אבל כל חכם מבין יותר מזה. אם, אוקיי, הערת השכינה זאת המטרה שלי, Okay, ואם אדם בעצם מומשל לנר, נר השם נשמת אדם, okay, והוא ממשיך ואומר, זאת אומרת, אם זה נר, אם האש של הנר, אם הלהבה זאת השכינה, זאת בעצם הארת השכינה, okay, אז, אז אני הפתילה, כן? אבל לא מספיקה פתילה, נכון? פתילה היא בסך הכל ה... החוט הזה שמחבר, נכון? בעצם את חומר ה... הבעירה, את, את חומר הבעירה לבעירה. אבל צריך את חומר הבעירה. הפתילה רק ממקדת, אבל היא לא חומר הבעירה, כן? נשים רק פתילה ואש, מה יקרה? תוך שנייה אין כלום. אנחנו צריכים את... חומר הבאר, את השמן, כן, את השאבה, במקרה שלנו בנרות שאבה. ומהי היא השאבה? אוקיי, okay. ומה היא השאבה? יצטריך ?eh, למשחה, הוא אומר, בגין דה גופה דה ברנש היא ופתילה, הגוף הוא פתילה, ונהור האדליק לאלה, ושלמה מלכה צווח, ושלמה המלך קורא ואומר, ושמן על ראשך אל יחסר. אז אם אני מבינה את זה, אנחנו חייבים את חומר הבעירה, אחרת לא עשינו כלום. כל עבודתנו היא מה הורדת אור. לעולמנו, לסביבתנו, לעצמנו, לזולתנו הורדת אור. מי מוריד את האור? אני, אני הפתילה. מה חומר הבעירה שלי? מה חומר הבעירה שלי? ואז אמרנו, מה? אוקיי? ואינון אובדן עובדן טבן. בעצם, המעשה הטוב, המעשה הנכון, הבחירה הנכונה שלי, לא רק הבחירה המודעת. הבחירה המודעת והמעשה בפועל, כן, אומר אדמור הזקן, כן? מעשה המצווה עצמה, זה השמן, זה חומר הבעירה, זה המעשה הוא העיקר, אוקיי? ועל דע החכם עיניו בראשו. חכם יודע שהוא רוצה להוריד אור, הוא צריך. לדאוג ש... כן, שיהיה לו מספיק חומר בעירה. חומר בעירה, היינו מעשים בפועל. מעשים בפועל. כן, אז למה מעשים? ואנחנו עוברים, כן. והנה ביאור משל זה שהמשיל אור השכינה לאור הנר, שאינו מאיר ונאחז בפתילה בלי שמן. וכך... אין השכינה שורה על גוף האדם שנמשל לפש... לפתילה, אלא על ידי מעשים טובים דווקא. ולא די לו בנשמתו, שהיא חלק אלוקע ממעל ממש, להיות היא כשמן לפתילה. למה לא מספיק, אוקיי? אותה נשמה אלוקית, למה היא לא חומר בעירה מספיק? מה זאת אומרת? היא חלק אלוקע ממעל ממש. מה, היא לא יכולה להחזיק פה את אור השכינה? למה לא היא? אוקיי? מבואר ומובן לכל משכיל, כי הנה, נשמת האדם, אפילו צדיק, גמור, עובד השם ביראה ואהבה בתענוגים, אף על פי כן אינה בטלה במציאות לגמרי. זאת אומרת, אנחנו מתחילים להגיע פה שוב לעניין של הביטול. הנשמה, גם הנשמה האלוקית, שהיא מחוברת לגמרי. גם הנשמה האלוקית שהיא מחוברת לגמרי, אוקיי? יש בה תודעת אני אוהב. אפילו שזה אהבה בתענוגים. זה הסוג הגבוה של אהבה, כן? יש את ה... כן? סוגים של שונים של אהבה. ואהבה בתענוגים זה אני לא צריך כלום. לא רוצה לשנות. כן? אני, אני, אני לא צריכה לשנות את המציאות שלי כדי לאהוב אותה, אני לא צריכה לשנות את זולתי כדי לאהוב. אני מקבלת אהבה בתענוגים. גם בסוג אהבה כזה יש אני, אני האוהבת, מול, אוקיי? Okay, הדבר אותו אני אוהבת, מול מושא אהבה. אני, אני עדיין לא בחיבור מלא. אני בחיבור לא מלא, לא מלא. אני עדיין בתודעת אני נפרד, אוקיי? Okay? אני נפרד גבוה, אנחנו מדברים פה על צדיקים עצומים. עדיין, הנשמה, אוקיי, באופן שבו היא מתגלה תודעתית, היא תמיד אני נפרד. אוקיי? ולכן, אמרנו, לא די לו בנשמתו שהיא חלק אלוקא ממעל ממש, להיות היא כשמן. לפתילה מבואר ומובן לכל משכיל, כי הנה היא נשמת האדם אפילו צדיק, אמור עובד השם ביראה ואהבה בתענוגים. אף על פי כן אינה בטלה במציאות לגמרי לבטל ולהיכלל באור השם ממש. להיות לאחדים ומיוחדים בייחוד גמור. רק הוא דבר בפני עצמו. דבר בפני עצמו. ירא השם, יראה מלאה ואוהבו. מה שאין כן המצוות ומעשים טובים. שהן רצונו יתברך. ורצונו יתברך הוא מקור החיים לכל העולמות והברואים, שיורד אליהם על ידי צמצומים רבים והסתר פנים. אוקיי? Okay? זאת אומרת, כשאני עושה את רצונו, שם אני מחוברת באמת. שם אני מחוברת באמת, אוקיי? Okay? ועניין השרעת השכינה הוא גילוי אלוקותו יתברך ואורן סוף ברוך הוא באיזה דבר. שוב, המצוות הן תמיד סביב משהו, על משהו, על משהו גשמי. Okay. אוקיי? באיזה דבר? והיינו לומר שאותו דבר נכלל באור השם ובטל לו במציאות לגמרי, שאז הוא ששורה ומתגלה בו שם אחד. אבל כל מה שלא בטל אליו במציאות לגמרי אין אור השם שורה ומתגלה בו. שוב, אין השכינה שורה, אלא על הבטל לא התברך לחלוטין. אני רוצה להתחבר, אני צריכה להתבטל. זה לא יעבוד. זה שאני רוצה, כמהה, מה, שוקקת, לא יעבוד. לא יעבוד. זה לא מספיק. זה נהדר. זה הכנפיים שיעלו אחר כך את המצווה למעלה, זה טוב. המעשה מחבר אותי. בתוך המעשה, אני לא באמת קיימת. דיברתי היום עם איזה מישהי נחמדה, ושספרה אה, לי, בקיצור, אה, היא עשתה איזה משהו מאוד טוב בשביל מישהו, וזה היה אה, אה, לא פשוט. זאת אומרת, אה, אה, היה שם אתגר. אבל היא אה, החליטה והיא עשתה. והיא מספרת לי על התענוג, על התענוג, שעכשיו, באותו רגע. זה לא אני, אני לא שם. כשאני עושה משהו ואני כל-כולי מוכוונת עשייה, אני לא שם. אני לא שם. כן? בואו נסתכל על הימים הטובים שלנו. לא משנה אם זה בעבודה או באיזושהי פעילות או כל דבר שהוא, אוקיי? זה, זה ימים שעוברים כרף עין. וואו, באמת, עברו ככה ש... שבע שעות, לא שמתי לב. הייתי כל כך שקועה במה שעשיתי. הייתי כל כך שקועה. מה זאת אומרת הייתי כל כך שקועה? באותו רגע לא הייתי. אין אותי. אין אותי. אין אותי. יש את הדבר שאני עושה. יש את האדם שאני מולו ועושה עבורו. יש את העניין. כשאני באמת נתונה בעניין שהוא לא אני, מה אומר לנו פה? שם אני חיה באמת. הרי אני מחוברת למקור החיים. שם אני חיה באמת. רק שם אני חיה באמת. כן? זאת אומרת, הביטול הזה לא מוחק אותי, כמו שחששתי במשך שנים. אף אחד לא רוצה למחוק אותי, לבטל אותי, לדרוס אותי, לרמוס אותי. לא. לא. בביטול הזה אני חיה באמת. אני מחוברת למה? למקור החיים. ברגע הזה שבו אין אותי. אין אותי. שוב, הצדיק, הגאון, החכם ביותר, שמחובר כל כולו במקשי אהבה בתענוגים, אהבה ויראה. הוא לא מחובר כמו האיש הפשוט ביותר, שעכשיו אין אותו. כל כך נתון במה שהוא עושה, במעשה הנכון שהוא עושה, שאין אותו. שם, כן. את הדוגמה הזאת פשוט לקחת לכל דבר בחיים. לכל דבר בחיים, לכל אתגר, לכל דבר שאנחנו עוברים. כשאני עושה את הדבר הנכון, ברטרוספקטיבה אני יכולה אחר כך להסתכל ולהגיד, וואו, שם הייתי הכי מאושרת. שם הייתי הכי מאושרת. בתוך העשייה הזאת, כששכחתי מעצמי. כששכחתי מעצמי, כן. יודעים את זה, אנשים שככה מתרכזים במשהו שממלא אותם. שוכחים לאכול ושוכחים לשתות ושוכחים מעצמם. מתמלאים באנרגיה, כן? כוח החיים. כוח החיים. לא עייפים. כן? רק עשייה שמה אותי במקום הזה. עשייה שבה אני מתחברת מתוך זה שאני בביטול, אוקיי? אין אותי. אז אמרנו, אה, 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 מה שאין כמו מצוות אמרנו, שהם פנימית רצונו, יתברך, ואין שם הסתר פנים כלל. אין החיות שבהם דבר נפרד בפני עצמו כלל, אלא הוא מיוחד ונכלל ברצונו יתברך, והיו לו אחדים ממש באיכות גמור. והנה עניין השראת השכינה הוא גילוי, אלוקותו יתברך, ואור אין סוף ברוך הוא, באיזה דבר. והיינו לומר שאותו דבר נכלל באור השם ובטל לו במציאות, לגמרי. שאז הוא ששורה ומתגלה בו השם אחד, אבל כל מה שלא בטל אליו במציאות לגמרי, אין אור השם שורה ומתגלה בו, ואף צדיק גמור שמדבק בו באהבה רבה, הרי לית מחשבה תפיסה בכלל. השכל שלי, ויהיה... גאון ככל שאהיה, אין מחשבה תפיסה בכלל. השכל שלי מוגבל, השכל שלי לא יתפוס את כל הדבר הזה. אין מצב, כן? אומרים הפילוסופים, נכון? אילו ידעתיו, הייטיב. אחר ואני לא הוא, אני לא יודע אותו. אוקיי? Okay? לית מחשבה תפיסה בכלל, באמת. כי אמיתת השם אלוקים אמת הוא ייחודו ואחדותו. שהוא לבדו הוא ואפס בלעדו ממש, ואם כן זה הרוב שהוא יש ולא אפס, לית מחשבה די לתפיסה בכלל, ואינו רשם השם שורו ומתגלה בו על ידי קיום המצוות שהם רצונו וחוכמתו יתברך ממש. למה זה בלתי אפשרי? כי ברגע שאני בתודעה כלשהי, יש אותי. אז איך אני יכולה לקבל שאין עוד מלבדו? אני לא יכולה לקבל שאין עוד מלבדו, כי אני יודעת שיש אותי. אוקיי? Okay? אני יודעת שיש אותי, אני יודעת שיש אותו, ואני יודעת שכן... Okay. כל רצוני לעשות את רצונו, okay? אני, כל אני יודעת, אבל יש אותי. אז אין עוד מלבדו. אוקיי? Okay? זה הרעיון. זה הרעיון, אבל כשאני עושה את רצונו בלי... נגיעות, אוקיי? עושה ושוכחת מעצמי, כן? אז, אז אני בחיבור לאמיתית פנימיות רצונו, אוקיי? בלי שום הסתר פנים. ואנחנו נדלג על ההגהה. <laughs> והנה כשאדם עוסק בתורה, אזי נשמתו שהיא נפשו האלוקית עם שני לבושיה הפנימיים. לבדם, שהם כוח הדיבור ומחשבה, נכללות באור אין סוף ברוך הוא, מיוחדות בה בייחוד גמור. והיא השראת השכינה על נפשו האלוקית, כמאמר הז"ל, שאפילו אחד שיושב ועוסק בתורה שכינה עמו. אבל זה לא מספיק, אנחנו לא בשביל זה פה. אנחנו לא בשביל זה פה. כדי להמשיך אור והערת השכינה גם על גופו ונפשו הבאמת, בשביל זה אנחנו פה. אוקיי? Okay? לכן... כשמדברים על הפתילה, לא מדברים על הנפש האלוקי, מדברים על הגוף. כולי, כולי צריכה בעצם להיכנס למקום הזה. הדרך היחידה שלי להסכים לביטו, להסכים שאין אותי, להסכים לתת את עצמי. Okay? הדרך היחידה היא אם אני מביאה איתי גם את הנפש הבהמית, גם את הגוף, כן? Okay? לא יכולה לעשות את זה עם הנפש האלוקית. הנפש האלוקית היא מחוברת ממילא, חלק אלוקא ממעל ממש. Okay. כדי להמשיך את אור והערת השכינה גם על גופו ונפשה באמת, שהיא החיונית המלובשת בגופו ממש, צריך לקיים מצוות מעשיות הנעשים על ידי הגוף ממש. לעשות. שוב המעשה הוא העיקר. Okay? זה הפרק בעצם שמסביר לנו לעומק למה המעשה הוא העיקר. למה? לא מספיק שאני אני, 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 אני מאמינה ואני אוהבת, באמת. ואני בתודעה הנכונה, באמת. באמת. מה זאת אומרת? כן. מאוד אוהבת את הילד שלי. לא, הילד, זה יופי שאת אוהבת אותו, צריך את המעשים שלך. בוקר בוקר, ערב ערב, יום יום. שאז כוח הגוף ממש, שבעשייה זו נכלל באור השם ורצונו מיוחד באיכות גמור. והוא לבוש השלישי של נפש האלוקית, והזי. גם כוח נפש החיונית שבגופו ממש, שמקליפת נוגה, נתהפך מרע לטוב, ונכלל ממש בקדושה, כנפש האלוקית ממש. מאחר שהוא, הוא הפועל ועושה מעשה המצווה, מי עושה בסוף את המצווה? הגוף, חלק התחתון ביותר, הנפש האלוקית לא עושה שום מצוות, הגוף. עושה בסוף את המצווה. Okay. Uh, והוא נכלל ממש באור השם המיוחד ובייחוד גמור ועל ידי זה. ממשיך הערה לכללות נפש החיונית שבכל הגוף. וגם על הגוף הגשמי. בבחינת מקיף מלמעלה מראשו ועד רגליו וזהו שנאמר. דשכינתא שריא על ראשי, על דייקה וכן הקל בי עשרה שכינתא שריא. כן? ככה אני משרה שכינה. ככה אני משרה שכינה, על כולי, אוקיי? לא מספיק לנפש האלוקית, כולי, אוקיי? צריכה להיכלל. בש... אגב, את זה מעבירים אחר כך על זה שאני השריתי על עצמי שכינה זה יופי, זה לא מספיק. אני צריכה על סביבתי, אוקיי? על המעגלים הקרובים והרחוקים ביותר, ואם אנחנו חוזרים לפרק ל"ב, על עם ישראל כולו, אני רוצה את כולם בתוך האור הזה. אומרת, 아, 아, 아. המטרה שלנו, ואגב, גם לא רק עם ישראל, זאת אומרת, מטרתנו כיהודים זה, כן, הורדת השכינה לעולם כולו. האור הזה, לעולם כולו. זה, זה האיכות שלנו, שיש לנו את היכולת לעשות את זה לעולם כולו. זאת המטרה, אוקיי? שכינת השריע על ראשי ועל דייקה. וכן, הקל בי עשרה שכינתה שריה, כן, על כל עשרה. כן, מניין, והנה. כל בחינת המשכת אור השכינה, שהוא, שהיא בחינת גילוי אור אינסוף ברוך הוא. אינו נקרא שינוי חס ושלום בו יתברך ולא ריבוי, כדאית בסנהדרין, אמר לה, הוא מיניה לרבן גמליאל. אמרי כל בי עשרה שכינתה, שריה כמה שכינתה. לכו, השיב לו משל מאור השמש הנכנס רב, בחלונות רבים. הוא, הוא בעצם אה, אה, שואל את זה מ, מ, כן, מההמשך של, מ, מספר האיכות והאמונה, את משל אור השמש. הוא אומר, רגע, רגע, זאת אומרת, אם כל עשרה השכינה שורה, אז כמה שכינות יש פה? <אז>, לא, לא, לא. כמו אור השמש. זאת אומרת, אור השמש ייכנס בכל חלון שפותחים. בכל חלון שפותחים. אז יש הרבה שמש? לא, יש שמש אחת, אבל... כמה חלונות שייפתחו, כן? זאת אומרת, השמש נמצאת פה. היא יכולה להיות בתוך הבית שלי אם אני אפתח את החלון. כן? זה לא משנה כמה חלונות ייפתחו. כן? כל חלון שייפתח, השמש תיכנס, אותה שמש. כן, לכן, זה לא כל, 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 כל עשרה לא, תופסים שכינה, אז כמה שכינה יש. לא, לא. זה לא משחק סכום אפס. זה לא משחק סכום אפס. אוקיי? Okay. מה מטרתנו? לפתוח את החלון. לפתוח את החלון, לפתוח כמה שיותר חלונות ולהכניס כמה שיותר את אור השכינה. איך על ידי, כן, החכם עיניו בראשו, מה הוא עושה? כן, יוצר הרבה חומר בעירה. יוצר הרבה חומר בעירה. שאלות, סליחה שוב שלא היה לנו פה איתן. טקסט מולנו היום, פרק ל"ה, hey", היינו בסוף הפרק. יש לנו שאלות? כן, יש לי שאלה. Mm -hmm. uh, באופן כללי, זה מדבר דווקא על אם אני מרוכזת במשהו, או שנגיד גם בקשרים שבן אדם אחד מרוכז בבן אדם השני. כי זה, לי, לי זה מרגיש כאילו לא, לא קשר שהייתי רוצה. שהבן אדם, שאני מורכזת רק במישהו אחר ולא רואה אותי. אוקיי, okay. השאלה על מה את מדברת פה. זאת אומרת, כשאני מרוכזת במישהו אחר ולא רואה אותי, זה יכול להיות בעייתי, אם זה רצוי, אם זה ניסיון להרשים, אם זה, כן, זה יכול להיות בעייתי. אבל אם ניקח את הדוגמה הזאת קצת אחרת, אם אני מול ילד, אוקיי? אם אני מול הילד שלי, אם אני מול ילד שאני מחנכת, אוקיי? הדרך היחידה שלי לבוא אליו, אוקיי? היא, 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 היא באפס אגו, נכון? היא באפס אינטרס שלי. היא אין אותי, אני לא העניין כרגע. כרגע אני מול הילד ואני בודקת מה הצורך שלו. Okay? וכשאין אותי ואין צורך לרצות או להרשים או אף אחד לא מסתכל עליי ואני אני, אני, אני באמת אכפת לי מהילד, אני באמת מנסה להבין איפה הוא עומד, איפה הוא אוחז, מה הוא צריך באמת ומה התפקיד שלי מולו. אני יכולה לעשות את זה אמיתי רק אם אני בביטול. צריך להבין שזה לא בביטול כלפי הילד. אוקיי? Okay? זה לא לרצות את הילד, או, או, או לא יודעת מה, או לאבד את הסמכות ההורית. אני בביטול כלפי העניין. אני בביטול כלפי התפקיד ההורי שלי כרגע. עכשיו, זה אותו דבר מול אדם אחר, אוקיי? Okay? אם זה בתוך זוגיות. אז, אז אני לא בביטול כלפי בעלי, ש... כן, מה שהוא רוצה. כן, אני עכשיו בביטול... אני, אני לא רוצה להיות בביטול כלפי, ה, לא יודעת, הנפש הבהמית שלו עכשיו. כן? Okay. אני בביטול כלפי משהו גבוה יותר. אני בב, בביטול כלפי משהו שהוא גבוה יותר, כלפי הדבר הזה, שהוא לא אני ולא הוא, זה ה... כן? בניין הדעת שאנחנו מנסים להקים. זה, אז מול זה אני צריכה להיות בביטול. אוקיי? Okay. נבינה, כן. תודה. נהדר. שואלת רותי, איך אפשר להתבטל ולהיות בעשייה? רק מתוך ביטול אפשר להיות בעשייה. <laughs> עשייה אמיתית. עכשיו, שוב, אני מרוכזת בדבר. אני באיזושהי, אני מרימה איזשהו פרויקט, אין אותי, יש את הפרויקט. אני כל-כולי מושקעת עכשיו בזה. כל מה שאני עושה זה הדבר הנכון כדי לקדם את הפרויקט. אני לא עסוקה במה יגידו עליי, ואני לא עסוקה בכמה קרדיט אני אקבל, ואני לא עסוקה בזה שימחאו לי כפיים אחר כך, ואני לא עסוקה בזה שאני אקבל על זה פרס, ואני לא עסוקה בזה ש... אני לא עסוקה בי בכלל, אני שוכחת מעצמי. אוקיי? Okay? אמרנו שוב, זה בסוף, זה הרגעים האלה שבהם שכחתי מעצמי, זה הרגעים שעברו הכי מהר, ובהכי הרבה תענוג. ובהכי הרבה תענוג. איזה כיף. וואו, איך עבר פה יום שלם? אני לא מאמינה. שכחתי מעצמי. כן? כאילו כל הזמן חוזר על זה. אדם בריא לא מרגיש את עצמו, כן? אדם שיש לו קרחצן, כואב לו ברגליים, כואב לו פה, כואב לו שם. לא בריא. אדם בריא לא מרגיש את עצמו. עולה, חוזר, רץ, עולה מהמדרגות, יורד, מכין, בא. לא מרגיש את עצמו, לא מרגיש את גופו. לא מרגיש את, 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 את נפשו, לא מרגיש. לא מרגיש, פשוט עושה. אז ככה שהדרך הטובה ביותר להיות בעשייה, זה להיות בעשייה מתוך ביטול. שוב, לשים לב, זה לא ביטול כלפי אדם, ביטול כלפי עניין. אפשר היה להגדיר את הרשימה את, את עצמי לעצור. לא אני שומעת את עצמך מתותח מצוין. אה, <laughs> <laughs> אז אני שומעת את עצמי כפול. <laughs> שאלה, אפשר היה להגדיר את הביטול הזה כביטול הרצון לקבל לעצמי? <laughs> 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 כאילו, הביטול הזה קצת מפחיד, מלחיץ. אבל אם אנחנו נותנים לזה פירוש ישראלי עכשווי, <laughs> לבטל את הרצון שלי לקבל לעצמי, ולהתייחס לעניין, להתמקד בעניין ולשים את עצמי בצד. לפעמים... לפעמים זה לוותר על רצון, אבל לפעמים זה דברים אחרים. זאת אומרת, באמת אולי אמירה שנוחה קצת יותר, אני ממש מבינה אותך גם לי, כל, כל, רק המילה ביטול, זאת אומרת, לקח לי המון זמן להסכים להקשיב למה אומרים פה, אבל אולי, אולי המשהו שאנחנו משתמשים בו זה לצאת מעצמי. באותו רגע אני פשוט יוצאת מעצמי. ואני יוצאת מעצמי לטובת איזשהו משהו אחר. וכן, ביטו לפעמים זה אה, אה, ויתור על הרצון, ולפעמים, וזה, זה, זה יכול להיות כל מיני דברים. זה, יכול, זה התגברות על, על, על רגשות בעייתיים ומגבילים. זה הרבה דברים. זאת אומרת, אי אפשר, קשה לצמצם את הביטוי הזה. אבל אולי, כן, יותר... קל לאכול את זה, אם נקרא לזה, לא נקרא לזה, להתבטל אלא לצאת מעצמי. לצאת מעצמי. אולי זה יעזור. לפי, לפי מה שאני מבינה, אולי זה לא לגוף אותי. יש הרבה ממני, הרבה למעלה מזה. לגוף או לרגש, או... כן, כאילו כל מה שנקרא בחומר. <laughs> או, או, לעצמי. <laughs> זאת אומרת, זה, זה הרעיון, זאת אומרת, להסכים, להסכים לא להיות. זה, זה, זה פשוט זה, להסכים לרגע לא להיות. זה לרגע, כן? זה לרגע. כי, כי בסוף, כן? כן צריכים שאני אחזור לתודעת עצמי, וכן צריכים שאני אדאג לעצמי, לכן? שאני אוכל, אשתה, אילך לישון וכדומה, אבל להצליח לפרקים לעשות את זה. ואלה הרגעים. אולי הכוונה לבטל את הבהמית ולתת לאלוקית לשלוט, רותי, לא לגמרי. אמרנו שאפילו האלוקית לא, לא, לא מספיקה פה. אנחנו רוצים את הפעולה של הבהמית פה. אנחנו רוצים שהבהמית תסכים לא לשלוט. זה, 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 זה לא רק את קאפיה, זה את אפחה. זה בעצם השיא. כן. היי, איריס. אני חושבת על איזושהי דוגמה, זו תקופה שהיה לי קצת קשה והתנדבתי, mm -hmm. ופתאום בזמן ההתנדבות, כאילו לא הייתי okay. מנוחת נפש כזו, אני עשיתי משהו בשביל אנשים אחרים, ואולי ההתבטלות הייתה שם, אני זוכרת שאחרי כל שעה של התנדבות, הייתי אומרת, וואו, כל המחשבות, הן פשוט לא היו קיימות בזמן הקצר הזה. נכון. Okay. אז אולי זה סוג של התבטלות שאתה עושה... לגמרי. לגמרי, לגמרי. זה, זה היה... <אח> זה, זה, כול, זה היה טיפול המונים, נכון? כולנו ב, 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 בתקופה הראשונה, רק חיפשנו מה לעשות. צריך או לא צריך. התחננו לחיילים, תאכלו, תאכלו, לא חשוב. אני רוא... אחרי, תאכלו עוד, אוקיי? כאילו, רק לעשות משהו. רק לצאת מעצמי, כן. היה, היה קשה להיות בתוך עצמנו ב, ב, בתקופה הזאת, כן. כן. אני דווקא מאוד עזר לי העניין, כשהחל תמיד היה אומר, אני לא העניין כאן עכשיו. אני לא העניין. עכשיו, לי זה מאוד עזר, כי הרבה מאוד פעמים, כאילו, הוצאתי אותי החוצה ואמרתי, אוקיי, אני לא העניין כאן עכשיו, עומדת מישהו או מישהו מולי, והוא עכשיו האיש, הוא לא אני. ולי זה הרבה מאוד עזר להוציא את עצמי מהמקום ולתת את המקום לאותו בן אדם. ואז יכולתי ממש להיות קולקולי בתוך העניין. לגמרי. לגמרי. זה בדיוק, זה בדיוק העניין. אני לא עניין. איזה כיף שאני לא עניין. כמה משקל יורד לי מהכתפיים כשלא הכל עליי. אני לא עניין. מאוד. אני לא עניין. מה כן? ואותו עושים. זה הרעיון. זה